שאנחנו באמת מבקשים, תראו, הוא לא קיבל הרבה פרגון בחיים שלו בכלל, הוא סיפור חיים באמת מאוד, לא קל. הוא אתיופי אגב, כן, הוא בן לעדה האתיופית. אבל יחסית לאתיופים אחרים שהצליחו פחות. הוא לא יודע לעשות כלום חוץ מלשיר ולכתוב שירים והכל מוזיקאי. ואנחנו באמת מקווים שאולי היום ההופעה הזאת יחד עם הדורבנים תיתן לו איזושהי פריצת דרך. זה לא גיא דרך אגב, זה מישהו אחר. ובאמת, אם תוכלו לתת לו באמת את כל האהבה שלכם, אז הוא מה זה כאילו יעריך את זה, וגם אנחנו. אז גבירותיי ורבותיי, קבלו אותו, את גטנה! בעצם שיסתכל על השירים, איך שעלינו לארצה, ושבנו פה בעולם. תראו לנו שמה זה מרגש את הלב. והייתה עלייה מאוד ארוכה. ובאנו ארצה ולא היה שם לא כלום, לא מים, לא אוכל, לא חשמל, לא כלום. ואמרנו לאן נלך, לאן יש לנו ללכת. אז הסתכלנו באינטרנט וראינו שיש ארץ ישראל, אז הלכנו, כי בשביל מה יש ארץ בה? בשביל ללכת, בשביל הארץ, בשביל להרגיש דברים. אז באנו ארצה, אז באו כל האנשים וראו אותנו ונגלי כולנו ושחקו לנו ושיחקו איתנו בכדורגל, תמיד הם מרמים. אני זוכר שנגמר 2-0 ונעמוד 2-1 וברמיים כולם בשכונה היו ולא קיבלו אותנו יפה בכלל. ולכן על כן אני רציתי על העלייה הזאת להזמין, לעלות לפה לרגל את כל הרגליים של החברים שלי. אני רוצה להזמין את בבוסו, סנדוקו, פתגמו וקנטרו שישירו איתי שיר. אז אם ישיר איתי את השיר, תעשה שיר. אבוקו, תעשה שיר. חזק, איפה אתם כפיים? קוראים לי גטנה, קוראים לי השם. 3 ימים אני לא ישן, אז הלכתי מהר לקופת חולים שיעשו לי בדיקות של חולים. לקחו אותי מגן דוד אדום, הוציא לי השם והלשון. אמרתי לא רוצה לנסוע היום, תעשו פרסל אלון דרום, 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 קח אותי אלון דרום, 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 קח אותי אלון דרום. بس الكارت يا دزري اللي مش كشر عبدو بس يا بترك بكلي لحظة أنا كل اسمع رز مش ما شرفة مش بالعروض في غير العروض إمرتي يا شريعة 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 بجيب بقى سفر دارم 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 رقت يا دارم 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 رقت يا دارم شيرتو برلاقة كل ما شريك بتاخد على الدرم
תוך שנייה